blood. You know it used to be mad love. So take a look what you've done. Cause baby now we got bad blood. Take me on a date, I deserve a babe. And don't forget the flowers every anniversary. Cause if you treat me right, I'll be the perfect way. Buying groceries, buying what you need. היום אני עושה לכם סרטון שכולו מוקדש לנשף, וכמו שאתם יודעות, זה עונת הנשפים, שכולם מחפשות את השמלה המושלמת, מתאמנות על האיפור, על השיער, וזה בדיוק מה שאני רוצה להראות לכם היום. אז היום אני הולכת להראות לכם כמה לוקים של תלבושות שאת האמת, לא כולם שמלות, ואני הולכת להראות לכם איפור ושיער ו-DIY קטן, אז אני ממש ממש מקווה שאתם תהנו מזה, ואם אתם אהבתם כמובן תעשו לייק, וכן. עוד דבר אחרון שאני רוצה להגיד לכם זה פשוט שתיהנו מהרגע ומהחוויה, כי אני אישית מאוד מאוד נהניתי בנשף שלי וזה היה לי כל כך כיף וזו הזדמנות אחרונה להיות כזה ביחד כשכבה, אז פשוט תנצלו כל רגע ותיהנו ותשמחו ותצטלמו ופשוט שיהיה לכם הכי הכי כיף בעולם. אני אוהבת אתכם מלא מלא ויאללה בואו נעבור כבר לסרטון בכל הקשקוש ידע שלי, אז כן בואו נלך לסרטון. היי בנות, אז בואו נתחיל קודם כל עם האיפור, שאני חושבת שזה הדבר הכי הכי חשוב בכל הלוק. אז דבר ראשון אני לוקחת את המייקאפ שלי, שהוא של רבלון, ה-Color Stay, שאתם יודעות שאני מאוהבת בו, ואני שמה אותו על כל הפנים וכמובן על הצוואר, שהכל יהיה תואם ולא יראה כמו מסכה. הדבר השני זה אני לוקחת סלוטאפ, ואתם בטוח מכירות את השיטה הזאת, אני שמה את זה באלכסון, מצידי העיניים, וזה ממש עוזר לי לעשות את הטשטוש וכל הסמוקי. אני לוקחת עכשיו את הצללית שאני מאוד אוהבת, הצללית קרם של מייבלין בצבע שחור, ואני מתחילה לשים את זה כמו איילנר, זה ממש לא חייב להיות מדויק, כי אחר כך אני, כמו שאתם רואות, אני מטשטשת את זה. אני לוקחת שוב צללית של מייבלין קרם, כי אני חושבת שהן מחזיקות המון המון זמן, ואני שמה אותה על כל האפף, ומעל אני לוקחת צללית של אסנס ומקבעת איתה. זה באותו גוון וזה פשוט משתלב נהדר. עכשיו אני לוקחת צללית שחורה. הפעם אני לוקחת של ביוטיקר, אני גם מאוד אוהבת הצללית שחורה שלהם, ואני עוברת על האיילנר שעשיתי, ושוב אני מטשטשת. עכשיו אני לוקחת צללית בצבע ברונזה שאני גם מאוד אוהבת ושמה את זה בכפל. זה משלב לי את כל הצבעים ביחד ואני מאוד מאוד אוהבת את זה. שוב אני חוזרת לצללית השחורה, אני חוזרת על האיילנר שעשיתי והפעם אני גם מטשטשת את זה לכיוון הכפל. כדי שזה ייראה לי כמו חץ, כמו סמוקי כזה ואני ממש ממש אוהבת את זה. וכמובן להוריד את הסלוטאפ זה החלק הכי הכי כיף. אני טיפונת מטשטשת את זה כדי שזה לא יראה חד מדי, ואז אני שוב חוזרת לצללית קרם ואני שמה את זה כמו עיפרון שחור בקו המים, פשוט למטה, כדי שזה יתחבר ויראה ממש נורמלי וטבעי. עכשיו אני לוקחת את האיילייטר של אסנס שאני מאוד אוהבת, אני שמה אותו מתחת לגבות ובקודקוד העין ומטשטשת את זה. לי אין קונסילר ואני מאוד מאוד ממליצה לכם לשים קונסילר מאשר שוב מייקאפ, אז לכו על זה. קחו את המאסקרה שאתם הכי אוהבות, שהכי מחזיקה לכם על הריסים, כי זה מה שחשוב. אז שימו על הריסים העליונות ועל התחתונות. אם אתם רוצות, אתם כמובן יכולות לשים ריסים מלאכותיות, אני לא אוהבת את זה. ותמלאו את הגבות, אני ממלאה את זה בצבע הטבעי שלי כמובן, וכן. ועכשיו נעבור לפנים, אני מקבעת את המייקאפ עם הפודרה, במיוחד בטי-זון, שזה המצח, האף ומתחת לעיניים, כדי שהכל יישאר לאורך המון זמן. אני לוקחת את הברונזר שאני מאוד אוהבת של מייבלין, ואני שמה אותו על עצמות הלחיים, זה מדגיש, זה עושה כל כך יפה, ואני מתה על זה. ואני לוקחת את הסומק של אסנס, אני מצאתי שהוא פשוט מחזיק להמון שעות, אז אם אתם רוצות המלצה על סומק, לכו ותקנו של אסנס. אני שמה גם קצת איילייט על עצמות הלחיים ומהמם, זה פשוט מאיר לי את כל הפנים. עכשיו אני לוקחת את העיפרון לשפתיים ואני פשוט עוברת על השפתיים כמובן.
ואחר כך אני ממלאה אותם בצבע. אני השתמשתי באודם של גבלון, ואני שמה את זה פשוט על כל השפתיים. ובטוח אתם מכירות את השיטה הזאת שלוקחים נייר ומצמידים את זה לאודם, מורידים קצת מהשכבות וזה פשוט משאיר את האודם להמון המון זמן. ואני לוקחת טיפונת מהשימר ושמה מעל כדי שזה יהיה קצת יותר נוצץ, אבל במט. וזהו, זה הלוק שיצא לנו, אני מתה עליו ואני ממש מקווה שאתם אוהבות אותו. ובואו נעבור ל-DIY פלוס תסרוקת. כל מה שאתם צריכות זה קשת לשיער, עדיפות לקשת לבנה כדי שזה ישתלב לכם לפי דעתי יותר טוב, כמה פנינים או משהו שאתם יכולות להדביק על זה וזה יהיה נורמלי, ודבק חם. והשיטה היא מאוד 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 קלה. אתם לוקחות את הדבק חם, אתם לוקחות את הפנינים או כל דבר שאתם השתמשתם בו ומדביקות על הקשת, ויש לכם קשת הורסת לשיער. יש יותר פשוט מזה? ונעבור לתסרוקת. אז אני לוקחת כמובן את הקשת שהכנתי ושמה אותה על השיער, ואחרי שעשיתי בייביליס בכל השיער, אני לא התחלתי את הבייביליס מהלמעלה אלא רק בקצוות של השיער, ועכשיו אני עושה שתי צמות מצידי השיער ומחברת אותם מאחור עם סיכות סבתא, ושזה לא יזוז לי, ופשוט מעולה. ואם לא נוח לכם אתם יכולות לקשור את זה עם גומיה קטנה. ועכשיו אני לוקחת את הבייביליס ומצלצלת רק את הפוני שהשארתי בחוץ כדי שזה ישתלב לי עם שאר השיער. וזהו, זה מה שיצא, אני כל כך אוהבת את זה וזה כל כך נסיכותי ומאמן. ובואו נעבור לתלבושות. אוקיי, אז התלבושת הראשונה היא האמת לא שמלה בכלל, היא אוברול, ואני כל כך אוהבת אותו. אני חושבת שבתקופה האחרונה ממש הולכים אוברולים, וכשאת לובשת אוברול במיוחד שחור עם עקבים ותסרוקת יפה, אז זה יכול מאוד להחמיא ולהיות נהדר ויפהפה בנשק ומאוד מיוחד. והאופית הבאה זה סמלת סטרפלס קצרה, ואני כל כך אוהבת אותה, היא כל כך יפה ומחמיאה בטירוף. הלמעלה שלה היא תחרה שחורה וזה כל כך יפהפה, ולמטה זה לבן שאף, וזה כל כך כיף, ואני כל כך אוהבת את הלוק הזה, כל כך יפה וכיפי וקיצי ופשוט מושלם. והאופית השלישי בנוי משני חלקים, טופ וחצאית מקסי. אני את האמת לבשתי פה מכנס שהוא ארוך והוא מאוד מאוד מתאים ומגניב, ואני חושבת שזה ממש אופנתי עכשיו, ובמיוחד הצבע כחול רויאל, זה פשוט משתלב נהדר. אז אני ממש ממש מקווה שאהבתם את כל מה שהראיתי לכם ותהנו המון המון. אוהבת? ביי!